ציונות. האם הסרטנים הכחולים יכולים למנוע את אחת הבעיות הרפואיות הנפוצות בעולם של כאבים בעצמות, שברים, הסתיידות ודלדול העצם, האוסטרופרוזיס? תשאלו את יוסי בן, חקלאי מערבה, הוא מגדל אותם לנוי בזכות סקרנות טבעית ושנים של מחקר, הוא הצליח להפיק מבעל החיים המוזר והיפה הזה סידן מיוחד שלא דומה לשום תרופה אחרת שקיימות היום בעולם. נועה ברק פגשה השבוע את יוסי בערבה במפעל הביוטכנולוגי הראשון שהקים, היא חזרה עם בשורה רפואית פורצת דרך, מודל כחול לבן. זאת נקבה שהיא מעוניינת, לא, היא לא שאלת אותו, כי היא מעוניינת, היא באה אליו בקריזה, צוותות מול צוותות, זורקת אותו על הגב, עולה עליו, עושה מה שעושה, הוא משאיר עליה, שק זרע פה. מורים את הביצים, ביצה ביצה, תובלת, מבצעת הפריה חוץ גופית, ומדביקה לזנב. היא יכולה להגיע לאלף ביצים כאלה. תכירו את משפחת הסרטנים הכחולים, במקור מאוסטרליה. מעדן גסטרונומי לכל מי שאוהב מאכלי ים. ובזמן שבעולם מעדיפים אותם על הצלחת, כאן בארץ, יותר נכון בערבה, גילו יתרונות נוספים ביצורים הכחולים האלה. השיניים שלו מאוד דומות לשלנו. תחשבו שאתם יכולים להפיל את השיניים ולבנות שיניים ב-24 שעות, ואת כל השלד הוא בונה ב-72 שעות, שכל הסרטנים בעולם לוקח להם חודש לבנות שלד. כל חלק שלא נוריד להם, נוריד להם את הזרועות, הם גדלו יד חדשה, רגל חדשה, הם גדלו אנטנה חדשה, כולל מערכות עצבים. ומכאן ועד סוף הכתבה תוביל אותנו מילה אחת, סקרנות. אני גידלתי סרטנים לנוי, ותוך כדי התבוננות, אתה רואה פתאום שהם בונים שריון מהר מאוד. עכשיו, זה לא תופעה שהיא נורמלית. אמרנו סקרנות, אז ליוסי יש אותה ובשפע. הוא ממשיך להתבונן בטבע ומגלה שבזכות הסידן המיוחד שהסרטן מייצר, הוא מצליח לחדש במהירות את כל האיברים שלו. ואם זה טוב לסרטנים, חושב יוסי, אולי זה יכול לעזור גם לנו, בני האדם. ניסיתי במשך שנה לשכנע את אוניברסיטת באר שבע לחקור את זה. אמרו לי שאני לא נורמלי, ואחרי שנה הגיע חוקר בשם אמיר ברמן. הוא בדק את הגסטרוליט והוא התחיל לצרוח. הוא אומר, כל העולם מחפש את המבנה הזה. והסרטן הזה, בגלל האבולוציה, הצליח לייצר את זה. זה לא מספיק להיות בתוך האוניברסיטה ובספרייה. צריך גם להיות בשטח ולראות את הדברים, ורק מי שרואה אותם וחי אותם וחווה אותם, יכול להגיע לתגליות כאלה. וזה דבר שהוא פעם בחיים. 34 שניות על ביולוגיה. העצמות שלנו נמצאות כל הזמן בתהליכי בנייה ופירוק. עד גיל 40, קצב הבנייה של העצמות עולה על קצב הפירוק. אבל אז הכל מתהפך והפער מגיע לסיאו אצל נשים בגיל 50, אצל גברים בגיל 70. דלדול עצמות עלול לגרום לשברים ולמחלות כמו אוסטאופורוזיס. בישראל אחת מכל שלוש נשים ואחד מכל חמישה גברים סובלים מהמחלה. ומהי הדרך היעילה ביותר למנוע או לפחות להאט את פירוק העצמות? עניתם נכון, צריכת סידן. ואז עשינו ניסוי, שהניסוי היה בנשים, בחרנו נשים אחרי תקופת הבלוט, בתקופת המנופאוזה, שרמת ויטמין D שלהם תקינה, זאת אומרת שזה לא יהיה פקטור, שמשפיע על הספיגה, ובאמת הראינו שהספיגה היא לפחות פי שתיים יותר טובה, יותר מאשר סידן קרבונט רגיל שאנשים לוקחים בדרך כלל. אני לא פוחד, לא פוחד להעיז. וגם ברגע שאתה מבין שזה עובד, אתה מבין גם לאן זה יכול לקחת אותך. הניסוי שלי הוכיח שהוא לא משוגע. בסדר? הצליחו לחכות משהו בטבע, ועובדה, זה עובד. בכלל, בחיי, אני לא גמרתי בית ספר. בכפר הירוק אמרו לי באיזשהו שלב ללכת כי לא הייתי. והייתי דייג, נשאר המשך. פה היה בוסטן מדהים. איזה ספרים אהבת לקרוא? הכל. כן? הכל.
מז'ול ורן והכל, פשוט כל ספר שהיה. אז סתם פשוט לא אהבת להיות בשיעורים. הייתי בבית ספר, כשהייתי ילד הייתי בבית ספר. לא משהו, אבל הייתי. פה היו המחסנים שלנו. מה? כן, פה היינו פרצים למחסנים. שמה, פרצת למחסנים? אנחנו ילדים, מה? מה קרה בכיתה ז'? התחיל לשעבד. הכל? חשבון, ספרות, אנגלית? קראתי המון והיו לי שגיאות כתיב איומות של ברמה של שזה לא היה מובן. ואז עשו לי אבחון ולראות מה הסיפור. אז אמרו, ילד פיקח, אבל כנראה זה היה דיסלקט או משהו כזה. וזה משהו שלא טופל? מי ידע מה זה בכלל? זה, עד היום אני כותב עם שגיאות כתיב. יוסי נולד בשם יוסף בן שימול בקזבלנקה, מרוקו. בגיל שנה וחצי הוא עלה לארץ עם הוריו וחמשת אחיו ואחיותיו לדירת עמידר בקריית מנחם בירושלים. רוצים לראות איפה? הדירה השלישית פה, למעלה. את המרפסת הקטנה, פה בגיל 11. דקר אותי השכן מהבית ליד, הוא היה בגיל שלי, ומולר, תקע לי סכין בגב. הייתי שקט, אבל לא פרייר. אז הם הולכים פה מכות במרכז, בזה. הייתי רואה אותו, הייתי הולכים מכות. אני כבר לא מרביץ. אבל לא היה כסף. היינו נתמכים, זה לא... עכשיו, לא היינו מסכנים, שיהיה לך ברור. חיינו, היינו מאושרים. היה כיף אפילו, אבל אבא שלי עבר תאונה. כשהגענו לארץ, תנת עבודה, ואימא בלי שפה. אז היא עבדה קצת בניקיונות. זהו, אבל היא גידלה אותנו יופי. בוא נעלה? לא יודע, יקבלו אותנו, בוא. לא היה את המעקה הזה. היית? שמים את יוסי. היי, נוני. ביום מגיעים אורחים, היינו ישנים פה שלושה. פה? פה. לא, אבל זה רק כשהם מגיעים אורחים. המדינה עשתה דבר מדהים, אני חושב. השקיעה בילדים שאין להם, וזה לא קיים היום. זה לא קיים היום, וזה חבל. היו שם ילדים שעברו אביוזים מיניים וכאלה. אני הייתי מקרה קל, והם יצאו יותר מבסדר. הם יצאו ילדים מבריקים. צריכו לקחת אותם מהביוב שהם היו, חלק מהם. והרימו אותם יפה מאוד. ההורים שלי לא חינכו אותי בשורה התחתונה. אתה יודע, אנחנו חיים בעולם שנורא נורא לחוץ לנו, שהילדים יהיו במסגרות, ובבתי ספר, בציונים, וזה חבר... לא הילדים שלי. פשוט לא אוהב את הילד שלך, זה מספיק. תמוך בו, תאהב אותו בלי חשבון, זה מספיק. אחרי זה, אללה, יעשה הכל את השאר. ובזמן שיוסי הילד לא הסתדר עם המסגרות המקובעות 40 שנה אחרי, יוסי הבוגר הופך את זה ליתרון. וכמו יוסף בעל החלומות, הוא מתחיל לחלום, לפתח, ליצור וליזום בלב המדבר. כל מה שאנחנו רואים פה, זה בעצם הגיע מהתגלית של הסרטן. בעצם אנחנו מייצרים פה סינתזות, ואנחנו עושים ריאקציות, וזה בעצם הקלציום היחידי בעולם שהוא קלציום קרבונט, שהוא אמורפי ויציב. החודש יצא החלום של יוסי אל הפועל, עם הקמת המפעל הביוטכנולוגי הראשון מסוגו בערבה. רצו לפטר אותי בהנהלה של אמורפיקל. אמיתי, ברגע שרציתי להרים במפעל פה. חלק מהנהלה אמרו שזה לא הגיוני, לא הגיוני כלכלית. התעקשתי, ואני חושב שהוכחנו. איך שכנעת אותם? יש לי עוד רוב. זה, מה אני עושה? יש לי עוד רוב. לכולם נדלק איזשהו נר של קצת ציונות. הסינים רצו להרים את זה בסין, אמרתי להם שום פנים ואופן לא יהיה בסין. אני רוצה, כי אני רוצה את התעשייה פה בארץ. אני, חד משמעית, זה מפגר. אבל אני רוצה את התעשייה פה בארץ. אבל גם המפעל הציוני של יוסי, שבא להפריח את השממה, נתקל בסבך הבירוקרטיה הישראלית. השקענו את הכסף, עוד לא קיבלנו את מה שמגיע לנו, שזה 20%, שזה לא חבילה, כן? זה כלום. ו...
יושבים שם. אנשי כספים באוצר, אכפת להם שיתמודד איזה יזם משוגע בערבה. מה קרה? ייפול, לא ייפול? זה בכלל לא מעניין אותם. יוסי לא מחכה למדינה ומתחיל לשווק את הכדורים כתוסף מזון. את הכסף מהמחירות הוא משקיע בניסויים קליניים ומחקרים נוספים במחלות עצבים, עצמות וסרטן. החברה כבר נמצאת בשלבי הרישום הסופיים כתרופה ב-FDA האמריקני. אנחנו נייצר 10 תרופות אתיות חדשות ב-9 שנים, וזה המטרה, ולא אכפת לי שיגידו שאני אידיוט ואמרו את זה כל חייו, וזה יקרה. אנחנו מביאים דשן שהוא זמין, שעושה עבודה מדהימה, וזה כיף, ומלא סקנות מנשקות, את יודעת מה זה, זה פצצה.